רועי אבקסיס, מה שלומך? צהריים טובים, בסדר. אנחנו ממש נזרקים רגע מעוטף עזה ליהדות התפוצות. בשביעי באוקטובר קרה גם משהו ליהדות העולם. משהו אולי קשה מאוד, אולי אחרי הרבה שנים של אופוריה, או לא אופוריה, אבל תחושת ביטחון שקצת פגה. אני רוצה לחזור לשישי באוקטובר. אני חושב שבכל מה שקשור למערכת יחסים של מדינת ישראל ויהדות התפוצות, בוא נגיד בשנים האחרונות, המערכת סבלה מעליות ומורדות. לרגעים התקרבנו, לרגעים התרחקנו. אני חושב שהיו כל מיני סוגיות שמאוד הרחיקו את מדינת ישראל ויהדות התפוצות, סביב סוגיות של גם הרפורמה המשפטית השפיעה על מערכת היחסים, וגם קונפליקט השפיע על מערכת יחסים, והייתה התרחקות. בשביעי באוקטובר, פתאום קרו שני דברים משמעותיים. אחד, יהדות העולם, כמעט כולה, התייצבה בצורה ברורה בסולידריות מדהימה עם מדינת ישראל. לא יודע אם מכירים את הנתונים, בארצות הברית גייסו מיליארד דולר, לשיקום העוטף, לסיוע לבתי חולים, לסיוע למילואים ניקים. זה דבר אחד. דבר שני, הצרות והרליז שהיו ברחבי העולם, היו מחממי לב. בארצות הברית היו 600,000, 10% מיהדות ארצות הברית התייצבה בוושינגטון ואמרה, אנחנו מדינת ישראל פיזית. והדבר הנוסף, אין תיירות בארץ, אין עכשיו תיירות, אבל יש דבר אחר. עכשיו, יש משלחות סולידריות בלתי פוסקות, תיירות של הזדהות עם מדינת ישראל. וזה דבר שמאוד מאוד קירב עם יהדות התפוצות, שלצד זה עוד דבר אחד קירב, פה החדשות הפחות טובות, גל האנטישמיות המטורף שפוקד את העולם, יש עלייה של 235% במקרה האנטישמיות בשנה האחרונה. עכשיו זה לא במקומות כמו צרפת, בארצות הברית יש עלייה של 46%. אז מצד אחד אנחנו מתקרבים כי יש סולידריות גדולה, מצד שני אנחנו מתקרבים בגלל שפתאום נהיינו שוב פעם שותפים בשותפות גורל, כש למדינת ישראל רע, גם ליהודי העולם רע. והם יבואו לכאן עכשיו בגלל זה? הרבה יהודים יבואו לכאן? אני אענה לזה בשני חלקים. אחד, שוב פעם, אני אשתף אתכם בנתונים. נמצא פה שר העלייה והקליטה, אופיר סופר, הוא מעודד מאוד ממה שרואים מבחינת נתוני העלייה. יש קפיצה משמעותית, גם בארצות הברית, עלייה של 100% ו-500% בצרפת, וכאילו השאלה הגדולה, האם הם בסופו של דבר גם יעלו, אבל יש התעניינות הולכת וגדלה. אבל אני חושב שגם אם לא כולם יגיעו, המשימה שלנו זה לנצל את ההתחברות המשותפת הזאת שיש לנו עכשיו עם יהדות התפוצות, כדי להתחבר עוד יותר, ואולי גם לפתור סוגיות שפעם לא יכלנו לפתור ביחד, ולהגיד, יש עכשיו קשב, בואו ננסה לפתור את זה. לדוגמה? אני רוצה לתת לכם סיפור אחד. שני סיפורים, אם אני אספיק. הייתי שבוע שעבר בניו יורק, הייתי בכנס שליחים מורים של המחלקה לחינוך. ישבתי שמה, וביום שלישי באמצע הכנס הכריזו שיש בניו יורק, סנואו דיי. סנואו דיי זה אומר שבתי הספר סגורים, אי אפשר להגיע לבית הספר. אבל בבית הספר, דיל, גילו שהשליח שיצא ל-120 יום מילואים, השאיר את אשתו ואת הילדים שלו בשליחות, נסע לעשות את ה-120 יום מילואים, הוא חוזר עכשיו. קיבלו אישור מיוחד מהעירייה, לכנס את כל הבית ספר, המורים והתלמידים, רק כדי להכניס את כולם לאודיטוריום ולתת לו לפסוע פנימה כגיבור ישראל. במחיאות כפיים סוערות ובדמעות לקבל את השליח הגיבור. זה דוגמה לזה. שמהמקום של מדינת ישראל יש בה קשב אדיר עכשיו והתחברות מחודשת. סיפור קטן שני, ברשותך. לפני שלושה חודשים, ממש בתחילת המלחמה, השתתפתי בהלוויה מאוד מאוד קשה של אחד שהבן של היועץ המשפטי של ההסתדרות הציונית העולמית, עדי לאון,
הייתי הייתה במודיעין, יצאתי מהלוויה, הלוויה מאוד מאוד קשה, העיניים דמעו, הלב נשבר, והתקשרתי לאשתי בדרך ואמרתי לה, אך, כמה שזה היה קשה. משם נסעתי לפגישה בתל אביב, יחד עם קבלנים ישראלים, שמעמידים את הבתים שלהם, שעברו תופס 4 חדשים לגמרי, לטובת מפונים מהצפון והדרום. אני הגעתי, מכיוון שאנחנו יזמנו, בהסתדרות הציונית העולמית, להביא מיהדות התפוצות את הדירות שלהם שנמצאות בארץ, ועכשיו הם לא גרים. 500 דירות קיבלנו, במקומות הכי טובים בארץ, מרועטות לגמרי, לטובת אותם אנשים, ללא תשלום, רק כדי לפתור להם את הבעיה. ואני נכנס לפגישה, יושבים שם הקבלנים, מהצד השני של השולחן יושבים 3 חבר'ה עם חולצות של אחים לנשק, שישר נרתעתי, אבל הם אמרו לי שהם שם מכיוון שכל דירה שהקבלן או אני ניתן ללא ריהוט, תוך 72 שעות הם ירהטו אותם בלי בעיה. חשבתי על עצמי, לעצמי, 3 חודשים לפני כן, האם אני הייתי יכול לשבת שמצד אחד הקבלנים, שהם לא במיליה הפוליטי שלי, בטח לא אחים לנשק, ואני בשם יהדות התפוצות, כולנו מגויסים לפתור משהו אחד חשוב לטובת מדינת ישראל. התקשרתי לאשתי בדרך חזרה ואמרתי לה, יעל, תקשיבי, יש לי קצת נחמה. ואז היא אמרה לי את הדבר הבא, אני רוצה לחלוק את זה איתכם. יש את הפסוק, הפכתי מספדי למחול לי פיתחת עסקי. הטרגדיות שלנו הופכות להיות למחול ושמחה. אבל אולי המילה מחול צריכה להתפרש אחרת. מחול מלשון מכילה. יכול להיות שהטרגדיה שפקתה אותנו, הקדוש ברוך הוא מעמיד אותנו באפשרות לשוב ולמחול אחד לשני. גם בתוך המערכת, בתוך מדינת ישראל, אבל גם במערכת שלנו עם המערכת יחסים בין ישראל לבין התפוצות. אז דיברת, כן כן, ראוי. דיברת על התפוצות, אנחנו המון מדברים על חשיבות העלייה. כמה חשוב לנו לחזק אותם לנו בתור מדינת ישראל, לחזק אותם שם. את מי שנשאר ולא מתכוון לעלות. יש לי חדשות רעות ליושבים פה. גם אם אנחנו נבטיח לכולם שנעלה אותם לארץ, הם לא כולם יעלו. אני אגיד לכם את הנתונים. הנתונים למעשה היום עולים 4,000, 3,000 יהודים מארצות הברית כל שנה. 3,000, 4,000. תעשו מתמטיקה, יש 6 מיליון יהודים בצפון אמריקה. אם נחכה שיגיעו כל שנה 3,000, ייקח לנו 2,000 שנה כמו כל גלות בית שני. וזה בתנאי שאף אחד לא מתבולל. לכן, אנחנו צריכים בכל הכוח להמשיך לעודד את העלייה, אבל יחד עם זאת, לחזק את הזהות היהודית והחיבור למדינת ישראל, גם בין אלה שנשארים שם. זה חלק מהמשימה שלנו. לא מוותרים לא על אלה ולא על אלה. אנחנו כחברה ישראלית צריכה להבין שחצי מהעם היהודי עדיין נמצא שם. אם הם יעלו מה טוב, אבל אם לא יעלו, אנחנו לא יכולים להתנתק מהם. ובוא נחדד את זה עוד קצת. הרבה, כמו שאמרת, לא יעלו. אולי, שוב, ממדינות שהלחץ בהם גובר, כן. אבל מדינות רווחה יישארו, כמו שנשארו לאורך כל השנים. לחזק את הזהות היהודית. בוא נשים את הנקודה. איך עושים את זה? בעולם שהוא כולו סמארטפון, הכל קל, המסרים קלים. איך עושים את זה? השאלה הכי קשה שלך עד עכשיו. אני חושב שהסיפור, ליצור ביחד את הסיפור המשותף שלנו. ודווקא עכשיו, עכשיו ששותפות הגורל היא הרבה יותר ברורה, אנחנו צריכים ליצור סיפור שמחבר בין היהודי שגר בחוץ לארץ, לבין היהודי שנמצא בארץ, לבין היהודי שגר בארגנטיניה, לבין היהודי שגר בסקנדינביה. ככל שנבנה את הסיפור הזה, ונבנה את מערכות היחסים שלנו בתוך הסיפור הזה, יש לנו אפשרות לחזק את הזהות היהודית. ועל הקומה הזאת בונים קומה נוספת. שאלו, אתם יודעים שהגיעו עד היום לארץ 800,000 צעירים בתגלית. שאלו אותם, מה הייתה החוויה הכי משמעותית שהייתה לכם בעשרה ימים בארץ בתגלית? אמרו להם יד ושם, הכותל, אילת, מצדה. אתם יודעים מה הם ענו? המפגש עם החיילים על האוטובוס. שאלו את הישראלים, לפני קורס קצינים,
תגידו, מה החוויות שעיצבו אתכם? הם אמרו, המפגש עם החבר'ה מחוץ לארץ בתגלית. חוויות משותפות יוצרות חיבורים, חיבורים יוצרים סיפור משותף. לכן אני אומר, אם אנחנו נייצר חוויות, ואם אנחנו נמצא את הדרך לספר סיפור משותף, זו הדרך לחיזוק זהות יהודית. רויובי קסיס, תודה רבה לך. תודה רבה לכם.